אז מה קורה חברים? כאן פלגיימר, עוד סרטון חדש עם חברים, אנחנו הולכים לשחק באמת משהו שוב. אז לסרטון הבא שלנו שיהיה לסטמבל גייס. אז חברים, היום אנחנו נעשה עוד סרטון מאצ' מאסטרס חברים. בסרטון קודם הגענו ל-34,000 גביעים. אוי, למה אין כאן אינטרנט? לא משנה. אז בסרטון קודם הגענו ל-34,000 גביעים חברים. היום, אני לא יודע מה נעשה. אולי נשחק בטורנדו, אולי נעשה טורניר, אני לא יודע. אז חברים, בואו נבדוק מה שלום המת. בואו נכנס, בואו נראה אם נשאר לשלוח סטיקרים. נשלח לחבר שלי סטיקר גולד, סילבר. רגיל ורגיל. ניתן לחבר שלי מיליון סטיקרים. אוקיי, את הטורנדו לא נראה לי אני עושה כי הוא על 100 אנשים מספרה. עוד חברים, בואו נבדוק אם יש טורניר שווה. אוקיי, אוקיי. נראה לי לעשות את הטורניר הזה. יש לי שיט בוסטר. בעצם חברים, יודעים? נעשה את הטורניר הזה. יש לי שיט בוסטר. אז חברים, היום נשחק איתו ואנחנו ניצחנו איתו. אני רק אזכיר לכם. לא, אני לא שם את זה. איזה מוזה? וואי, אני יודע מה טוב פה. הברקים מטורפים פה. אז חברים, התחלנו משחק. בואו נקווה לנצח את הטורניר הזה, וגם אם נפסיד, יש לנו שיט בוסטר. אז חברים, בואו נתחיל. אוי, אוי, לא. ואני מתחיל. קודם נעשה את זה. אוקיי. נעשה ככה. וואי, וואי, אני מפחד. אוקיי, זה כבר התחלה לא טובה. למרות שהוא בזבז טלפורטר. לא יודע. אוקיי, זה היה משהו גרוע, גם היה לו אקסטרמים. לא כל כך גרוע חסר. הוא השאיר לי כאן אקסטרמים. יש לי פה כחולים. ו... כחול. איך קוראים לזה? לא זוכר שזה סיכם. אוקיי, שם סגולים. אני עושה את האקסטרמוב. אני עושה לו כאן למטה אקסטרמוב. אם אתם לא רואים פה יש לו אקסטרמוב. אוקיי, עכשיו זה באקסטרמוב. הוא על 208. רגע חברים, אני שנייה חוזר אליכם. אז חברים, חזרתי אליכם, ואנחנו במצב בכלל לא טוב. יש, אנחנו נמצא מטורף. יש לנו עושה מתחויים, למזלנו. אז חברים, אקסטרמוב. איזה מזל, אני לא חושב. גם סגולים, נעשה. אוקיי, לא קיבלתי אקסטרמוב. נכון הרואה, נכון סטארמייטר. אקסטרמוב. כבר, נכון טוב. נפיל את אלה. נשים. וואי. אקסטרמוב. חברים. כן, אני אוהב את זה. אנחנו נעשה. מולטיפלייר. כן, קוראים לי מולטיפלייר, חברים. אוי, לא, חברים. אבל עכשיו כמעט בטוח יהיה לנו אקסטרמוב. אוקיי, אני אשחק חברים, אני לא יודע מה לעשות. חברים, נקווה לנצח. אני בספק על זה שאנחנו מנצחים. אוי, לא, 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 לא. חברים, נראה לי אנחנו נפסיד.
נראה לי אנחנו מפסידים את זה, חברים. כנראה עשינו את זה. זה המשחק לא טוב בכלל. אבל חברים, יש לנו את השילד בוסטר. אוקיי, אוקיי. ניצחנו את זה, חברים. חברים, אנחנו ניצחנו. הוא הרגע, מה הוא ויתר לנו? אנחנו ניצחנו את זה. חברים, אנחנו הגענו לחצי גמר. חברים, חצי גמר. איזה גרוע היה. איך ניצחנו? הוא היה גרוע רצח. רגע, חברים. אז חברים, מצטער, חבר התקשר אליי. ובואו נמשיך. אוקיי, זה היה ניצחון מהיר. קראתי אותו. לא קראתי אותו, הוא היה יכול לקרוא אותי, אבל הוא הסיד. הוא הסיד לי, חברים. הייתי בטוח שזה הסוף של המשחק שלנו. עד עכשיו, חברים, אנחנו מקבלים לך אפילו יותר חזק, חברים. אוקיי, זה לא נראה לי מתקדם למקום טוב. חברים, אני שוב עזור. חברים, הוא גרוע פשוט. רגע. אז חברים, חזרתי לכם. המשחק מתחיל. אוקיי, אנחנו נעשי חלילה. אדישי. חברים, זה מלחיץ. זה מלחיץ, חברים. זה מלחיץ ממש. אוקיי, חברים, מושאים לנו אקסטרה מורכים של ברק. זה היה מלך גדול. בואו נפיל אותה. אני יודע שזה לא טוב לעשות את זה, אבל בואו נעשה את זה, חברים. ונעשה כחולה. שלא הביאו לנו אקסטרות, חברים, זה היה מלך גדול. למה סיכו את זה? אבל לא משנה, לא נדבר על זה, חברים, אנחנו הולכים להפסיד. אוקיי, אבל יש לנו יתרון שחקן, יותר טוב. הייתי פשוט גרוע. אוקיי, בואו נפיל סטארמייקר, אין לי ברירה. וזה גם לא עוזר, איזה באסה. חברים, אני חייב להפיל אותה, ואני חייב, אני חייב, חברים. בואו נעשה את הסגול ונקבל על אקסטרה מוב שלא קיבלנו. חברים, במצב לא טוב בכלל. נשארנו לסגול פצצה. לא אומרים רק כאילו אם אני מתפקד טוב. אוי, ואנחנו בכלל לא. אוקיי, חברים, להירגע. אנחנו עוד נעשה מהפך בסיבוב הבא. אחרון, כאילו זה נראה לי. אוקיי, זה כבר מלך גרוע שלו, לא גרוע טוב, שעזר לי. וזה את הטלפורטר, את הסטאר מייקר שלו. אוי, חברים, אנחנו הולכים להפסיד את זה. אקסטרה בול! אנחנו נסיים יותר גרוע מהאקדמיה. כמה מזל יהיה לנו? חברים, זאת השאלה, כמה מזל יהיה לנו? זה לא בסדר, חברים, אנחנו נפחים, לא בסדר. היה לו אקסטרימיר שישיר לי אותו. הוא ישיר לי כמה אקסטרימים שחולים. תודה לאיף הזה. עכשיו יש לנו גם אקסטרימיר עוד עניין. אקסטרימיר! לא, היה לנו אקסטרימיר. Extra move!
חייב להפסיק בסיבוב האחרון להגיע ל-10,000 נקודות. משהו כזה. אוקיי. תודה. אנחנו אולי ננצח אותו עם המזל שלנו. יהיה לנו את המזל. אוקיי, חברים, יכול להיות שזה התור האחרון שלי? יש, זה התור האחרון שלי, חברים. עכשיו תור אני. אני ניסה לפרק אותו. אני לא מבטיח שזה הולך לקרות. אני בטיח שחק את זה מהם כי לוקח לי המון זמן לשחק איתו, שהוא ממש טוב. אוקיי חברים, יש לנו כבר אקסטרומוסטון. נראה לי נקסטרומוסטון. אוקיי, יש לנו אקסטרומוסטון. לא חושב שיהיה לנו אקסטרומוסטון. בואו נשים את זה. אקסטרומוסטון. נראה לי לא בטוח. המון שקופות גבולות. אין אקסטרה מוב חברים, אין לנו אקסטרה מוב. יש לנו אקסטרה מוב, נפל עלינו אקסטרה מוב מהשמיים. אוקיי, יש לי קצת זמן לעשות את זה. אקסטרה מוב. אוקיי, יש לנו ממש חמש שניות חברים. חמש שניות שהשאלה שלהם היא כן או לא חברים. אני לא מאמין חברים, אנחנו הפסדנו את זה. אני לא יודע איך, אבל הפסדנו את זה. אוקיי חברים, יש לנו שילד, בוסטר ובזבזנו אותו. וואי חברים, איזה בסה. חברים, איזה בסה חברים. אני כל כך רציתי לנצח את זה. טוב, לפחות קיבלנו 10. כזה, שלוקח שורה. איזה בסה חברים. אז חברים, בואו נעשה משחק רגיל, אבל לא עם שחקן טוב. בואו נבדוק איזה מודים יש. לא? זה הפורפים. אוקיי, בואו נראה את הקרדיקו הלום, איך שלא קוראים לו. ונתחיל משחק עם הזחל. עם הזחל היה אנחנו נשחק היום. אז חברים, בואו נתחיל משחק. אני לא מאמין איך הפסדנו את זה. אני לא מאמין. אבל לא נורא. זל, איזו, בעצם היה מוצאה. איך לא ראיתי אותה? בם, בלח. אוקיי, יש לנו אוטו. עוד אקסטרמוב. עוד ברק, עוד ברק. חברים, 177 נקודות מבלי לדעת. אוקיי, איזה כיף לי, איזה רע לו. תודה. איזה מוסר, תודה. אוקיי, שיהיה לו כיף עם ה-33 נקודות שלו. תודה. וואי, תודה. אני חושבתי שזה חלקי לא להיכנס כאן. אוקיי, יופי, תאכל עוד. אתה בטח לא אהב. בוא נשים את הקרמטר שלנו. אקסטרמוב. אוי, אוי. הוא אוכל את כל הברקים, חברים. הוא אוכל את כל הברקים. הוא זלל אותם. טרף אותם. בלע אותם. אוקיי, אז חברים, אנחנו על 574 נקודות בו, רק על 48, ואין לו מה לעשות בכלל. קדימה, שחק. אוקיי, קדימה, יאללה. סומך שתפסיד. סומך עליך שתפסיד, אחי. תודה. יופי, אתה לא רואה אקסטרה מובים. איזה כיף. למה היית מתחייבת לפצח את הכל? אוקיי, עדיין הוא לא מוביל עליי. עדיין הוא לא מוביל עליי. ולא, גם לא נראה לי שהוא לא הוביל עליי. אז חבר'ה,
יאללה, בואו ננסה להגיע ל-35,000 ויום הסרטון הזה. וואי, סרטון הבא נגד ל-36,000 גביעים, חברים. אוקיי, בואו נפיס סטאר מייקר. אין לנו באמת מה לעשות. אוקיי, זה עזר לי. אוקיי. חברים, יש לנו זחל. אני לא, לא, לא דומה. אני לא אשאיר אותו ליריב. אני אתן לזחל לאכול אותו. המשפחה שלי. Your turn. אוקיי, חברים. מצטער על כל הרעש. אני לא יודע מה אני עושה. מה יש לי לעשות? לא! באמת! וואי, איזה פיינל ראונד גרוע יש לו! לא נראה לי הוא מגיע בכלל למאה. מה זה עזר לו? טוב, סתם צריך להגיע להגיע למאה, נראה לי. בעצם לא, כן. לא, מה הוא עושה? וואי, הייתי עושה... אוי, הגיע למאה, בדיוק. וואי, הייתי עושה את השורה של הכפול 7. איזה 118. לא טוב, בכלל לא טוב, הוא שיחק. נראה לי אנחנו יכולים לנצח אותו בשניות. חברים, אני לא יודע, לא יודע. אוקיי, כבר נראה לי ניצחנו אותו. רק שנייה, חברים. אז חברים... נגמר המשחק, חבר שלי התקשר אליי ונפסדתי. הפסדתי את המשחק כזה גם, או. חברים, מה זה נפסק? איזה סרטון גרוע. Round 1, your turn. אני מתחילה, אני רואה
בואו ניקח לו אדומים. Opponent's turn. חברים, האם יכול להיות שאת המשחק הזה אנחנו דווקא כן ננצח? אם אתם חושבים שכן, תנו לייק, תעשו סאב. אוקיי חברים, האם אנחנו ננצח? האם? אוקיי חברים, בואו נעשה את הקצר הזה. אוקיי, מה אתה רוצה שזה אמור להביע לי? שהוא חושב שינצח אותי? אוי, אוקיי חברים, אוקיי, חברים, אין לו אדומים, אין לו אדומים חברים, אין לו אדומים. עכשיו הוא צריך לבזבז את הסטאר המייט, לא משנה. גם זה לא עזר לו. אבל הוא ינצח. איזה באסה. או שלא. איזה באסה חברים. אני יודע, אני יכול לקרוא לעשות את זה. אוקיי. הפסדנו את זה חברים. הפסדנו את זה, הפסדנו, הפסדנו את זה. ניצחת, ביי. עכשיו חברים, אני יודע, אני לא הולך, אני לא כל כך בעיה לך בזה. אני אשחק עם, למה שאני אומר את זה, עם ויני. עם ויני אני אשחק פה. אוקיי חברים, עם ויני. לא, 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 למה, למה שיחקתי איתה? עם הלוב, לוב, לוב. אוקיי, חברים. בואו נתרכז. בואו נתרכז, חברים. ונקווה נצח. למרות שלא נראה לי שזה משהו יקרה. Your turn. אוקיי חברים, אין לו אדמין. הוא חייב להתאמץ בקצר מיטה שמביא לו אקסטרה מוב. אקסטרה מוב! תן עשרה עוד שתיים. אז חברים, גרוע בינתיים. בינתיים גרוע. 135 זה לא טוב בכלל. אוקיי, גם 253 זה לא טוב, שזה משהו נווה. תודה. אז אנחנו במקום לעשות אדומים, אני פשוט עושה את זה. ואני, תן לנו יחסית פור גדול. נקרא לזה פור גדול. בואו נעשה, אלה ברק, אני יודע שהייתי קצת, שהייתי קצת קודם, אבל לא הייתי קצת. אז חברים, בואו נפיל את הווים. אקסטרמים עם הלב ועוד אקסטרמים עם הלב הירוק. עוד אקסטרמים בלי כאלה. עוד אקסטרמים כולים רק חברים, כבר ידוע מי ניצח פה. כבר ידוע מי ניצח פה. אוקיי, אנחנו כבר היה לי אקסטרמים ולא ראיתי אותו. לא נורא. לא משנה מה שאני צריך לחברים. זה הווין הראשון שלי, תודה רבה. כאן, חברים. היום לא ניצחתי פעם אחת, והנה זה קורה. אז עכשיו אנחנו הולכים לשחק איתו. אני יודע, הוא גרוע. תשמחו אליי, יש לו המון מזל. זה צח שלי, אני המון משחק איתו, המון כאן, ואני המון מנצח. Opponent's turn. פעם ניצחתי עם אותו ברוקולי, גם עם שוב ניצחתי ברוקולי. אז לא לזלזל בהם זה שהם ברמה האחרונה. לא צריך לזלזל בהם. הם ממש טובים.
your turn. אני לא מזלזל בהם. extra move. final round. opponent's turn. חברים. final round. כל כך. אוקיי, אבל נראה לי שהגיע לך, אני נשאר 450 ומשהו. נראה לי מגיע ל-450 ומשהו. למה זה? אוקיי. יכול להיות שעושה את הכל הכל. בוא נשים את הפרק ראשון, את הספח צבע, אני יודע, הוא גרוע רצח. אבל הוא גם יכול להיות מטורף ממש. הנה, ואפילו אתם לא יודעים כמה הוא מטורף. רגע, רגע, רגע. זה אומר שהפסדנו? אוי חברים, אוי לא חברים. הבחצב לא כל כך טוב כמו שחשבתי והייתי בטוח בו. אבל מי שכן יכול להיות טוב בו זה זה. הוא יכול לקחת איזה שורה שאני רוצה. איזה טור שאני רוצה. אוקיי חברים, זה המשחק האחרון שלנו. זה המשחק האחרון. אקסטרה מוב חברים. כבר אבחה לפרק. וכחולים. וכחולים. נעשה פה שגם נתגלם לדבר. וואי. חברים. ועוד כחול. תגידו לי זה הגיוני לעשות את זה בתור אחד איש טוב. אם תגידו לי שזה הגיוני, זה לא הגיוני. בואו נראה מה ההבדל בינו לבין ימשוך. שימשוך אמור להיות יותר טוב ממנו. אוקיי. הוא גם נעבר אותנו. נעשה את הטלפורטר. לא, נעשה על הברק. תן לי, לא נותן לי אקסטרמות, אבל תמיד זה ככה. תמיד אנחנו נעשה את האחרונה. אוי חברים, אוי חברים, איזה מטורף הוא היה. אוקיי, היה לו אקסטרמות, לא ראה אותו. מי שחושב שאני מצליח? כי אין בעצם לא משנה. האם אנחנו ננצח? עוד פעם, איתו, כפי שאמרתי לכם. כאילו, הוא לא יודע מה לעשות עם הפסים. וחברים, אנחנו ניצחנו את זה. ניצחנו את זה. אז חברים, זה היה הסרטון היום. ועד הסרטון הבא, יאללה ביי.